רוק מהעבודה, זה הערב. תודה רבה. מחקר חדש שנערך באוניברסיטת תל אביב נמצא שחלק שמבודד מצמח הקינמון מסוגל לעכב התפתחות של אלצהיימר. קראתי שגם בעתיד זה ירפא אולי, זה יחזיר את המצב אחורה, נכון? זה הוכחנו במבחנה, עדיין לא הוכחנו בבעלי חיים. אוקיי. זה רק הפרופסור מיכאל עובדיה, פקולטה למדעי החיים, אוניברסיטת תל אביב. בוקר טוב. בוקר טוב. מה זה החלק המולקולה שבה? אני רוצה עכשיו להתחיל בטיפול. לא זוכר בדיוק למה, אבל אני הייתי מעוניין. אני צריך לחכות עכשיו שאתם תסנתזו ותוציאו איזה מוצר, או שאני יכול להתחיל לצרוך קינמון בכמויות? כדי שתדע במה להשתמש, בוא נציג את הבעיה ולאחר מכן את הפתרון. אוקיי. הבעיה של אלצהיימר היא שחלבונים קטנים במוח מתחברים זה לזה ויוצרים סיבים ארוכים, והסיבים ארוכים מתחברים זה לזה ויוצרים רשת גדולה ששוקעת בין תאי המוח וגורמת להרס של תאי העצבים. והתוצאה היא איבוד זיכרון, מה שאנחנו קוראים מחלת אלצהיימר. השאלה היא האם אפשר למנוע את התהליך הזה. ובכן, התברר שפרקציה מימית שאנחנו ממצאים מקינמון יכולה למנוע את ההתחברות של החלבונים הקטנים האלו שאנחנו קוראים להם בטא אמילואידים, ולמנוע כתוצאה מכך את יצירת המולקולות הגדולות שהן הטוקסיות. ויש גם דעות שונות בספריות באיזה מהן הן טוקסיות, האם מולקולות בגודל מסוים או כל הסיבים וכדומה. בוא נדבר אבל תכלס, כמה? עכשיו, באיזו כמות צריך לצרוך את הדבר הזה כדי שזה ישפיע? עכשיו, ראוי, חשוב לציין שבקינמון יש חומרים רעילים, בעיקר מסוג קומרינים, ואסור לצרוך את החומר הגולמי בכמויות גדולות מאוד. מה זה כמויות גדולות? הכמויות שאנחנו צורכים באופן נורמלי הן בין 6-10 גרם, שזה בסדר. יש רעילות, אבל הכבד מתגבר על זה, זה רעילות רוורזיבלית. אין בעיה, כבד להתגבר על זה, ואנחנו יכולים לחיות עם זה. עובדה שחיים כבר אלפי שנים עם אכילת קינמון. אבל, כדי לקבל את הכמות של החומר הפעיל, אנחנו צריכים עשרות גרמים. ואז, אם אתה אוכל עשרות גרמים של קינמון, אתה מרוויח את המוח ודופק את הכבד. זאת לא חוכמה. ולכן צריך להוציא את החומר הזה. לכן אנחנו צריכים להפריד בין החומר הפעיל, שהוא מעכב את היצירה של המולקולות הגדולות האלו, של הסיבים, ולהשאיר את החומרים הרעילים בצד. איך עושים את זה בבית? בבית עושים את זה על ידי כך שלוקחים אבקת קינמון. כן. בערך 40-50 גרם לליטר. מרתיחים במים, במי ברז, לא מים נקיים, נקיים, נקיים. למה? כי המלחים שבתוך המים עוזרים למיצוי. אוקיי. ולאחר שעה הרתחה, או שאתה משאיר זה על סדיר כל הלילה בלי הרתחה, אתה נותן לבוצה לשקוע. החומר שבתוך המיצוי המימי הוא החומר הפעיל, והוא לא מכיל את החומרים הרעילים, כי הם לא מנסיסים במים. איך הגעת לזה? איך חשבת על זה בכלל? הוא תימני, זה בגנים. אז אני אגיד לך... רגע, רגע, ואז שנייה, שנייה, מה את כבר? אני פה... לא, אני מנסה עכשיו... אני בגיל הרלוונטי עוד רגע, אני רוצה לקבל לצאת מפה עם משהו. אז כמה אני שותה מזה ביום? אתה שותה מזה כוס בערך, בתוך תה אגב. אני שותה, הנה. שם קינמון בתה, שותים. אבל זה לא המיצוי הממי, זה קינמון ממש. זה קינמון ממש, כי אני מרשה לעצמי כמה גרמים, כפי שאמרתי ליום. אבל אם אני רוצה כמויות גדולות, אני לוקח את המיצוי, אני יכול גם לרכז אותו, על ידי כך שאני מזרים זרם אוויר, מתרכז. כמובן שאדם שירצה לעשות כמויות גדולות, יהיה לו קשה, זה כמו לאפות לחם בבית, לעומת לקנות לחם. רוב האנשים בטח יקנו, כמו שהם קונים את הלחם, יקנו את החומר המרוכז. אבל אם נגיד יש שנק קינמון חם מאוד, זה לא מספיק טוב? אם יש מה? שנק קינמון, זה העוגת, השבלול קינמון הזה. זה לא מספיק, היא טעימה, אבל יש שם כמות קטנה מאוד, זה לא מספיק בשביל... חבל, נאכל הרבה. אז אני אגיד לך שתשמיני אחר כך, והשמנה היא לא בריאה. אז כל הדבר הזה הוא עכשיו יוביל שורה של מוצרי קינמון? קרוב ודאי, בכלל כל המחקר הזה, וזה גם אני אענה על שאלה שלך, המחקר הזה התחיל בכלל על וירוסים. בקינמון יש חומרים, אותה פרקציה אגב, אותו מקטע, מנטרלת וירוסים שונים, וירוס השפעת בצורה יוצאת מהכלל, וירוס הרפס, אנשים באים לוקחים ממני היום דגימות,
מורחים ומעלים להם את ההרפס. ולשאלה שלך איך בכלל הגעתי לזה, את שואלת, אז באופן מפתיע, זה התחיל כבר בגיל צעיר מאוד, כשאני הייתי בסוף בית ספר תיכון, והייתי סגן חתן התנ"ך של ישראל, לנוער. וואו. ואז נשאלתי שאלה, מה הם מרכיבי שמן משחת הקודש? מור. וקיבלתי בלאקאוט, פתאום הייתי מאבד את חידון התנ"ך, לא הייתי מקבל את התואר של סגן חתן התנ"ך. אבל לפני ממש צלצול הגונג, פתאום קפצה לי התשובה, ואתה ככה שמים ראש, מורדור 500, וכנמון בסם מחציתו 50 ו-200, וכנמון בסם 50 ו-200, וקידה 500 שמן הקודש, ועשית אותם שמן משחת קודש. קנה בושם, אגב, זה מה שאומרים שזה באמת הקנאביס? או, זאת, טוב ששאלת את השאלה הזאת. בבקשה. אז עכשיו, השאלה, רגע, יש לך את שמן משחת הקודש, קודם כל, השאלה שהייתה, הבלאקאוט הזה ליווה אותי הרבה זמן, כי כל פעם שהייתי מגיע לפרשת כתיסה, וקורא את זה, פה הייתי מפסיד את חילון דרך, פה הייתי מפסיד את זה, אבל בינתיים גדלתי קצת, וכפרופסור התחלתי לשאול את עצמי, רגע אחד, עזוב את ההטרדה הזאת, למה מרחו את הכהנים בשמן משחת הקודש? ואז הנחת העבודה שלי הייתה, שכיוון שהכהנים באו במגע עם הרבה בעלי חיים, הם קרבו הרבה קורבנות, ודם ניגר, יכלו להתפתח הרבה פתוגנים, זה בא להגן עליהם. חיסון. ובאמת, זה יותר הגנה מאשר חיסון. היום, יפה ששאלת, היום אנחנו מראים שעצם הגנה ועצם החיבור עם הווירוס, אחר כך גורם גם לחיסון כנגד הווירוס. זה עכשיו הוכחנו במעבדה, למשל בווירוס השפעת. זאת הייתה הנחת העבודה, אמרתי בואו נבדוק את זה, היה לי וירוס, בהתחלה זה לא היה וירוס שפעת, סנדאי וירוס. בדקתי, והרי זה פלא, מצוי קינמון, נטרל אותו בצורה פנטסטית. ואז הלכנו לווירוס השפעת, לווירוס ההרפס. אבל תוך כדי העבודה הזאת, שזו הייתה עבודה על ניטרול נגיפים, בכלל לא שייך לאלצהיימר, אתה יודע, יש לך חומר, אתה מנסה לאפיין אותו. ואז אנחנו רואים שזה חומר גדול מאוד, גבוה מולקולרי, שיש בתוכו טבעות שבולעות בקרינת UV. ואז אמרתי, רגע, אם יש בו טבעות, הוא יכול פה לעזור באלצהיימר, מדוע? כי בעולם מחפשים מולקולות סינתטיות אמנם, ואחת המעבדות המובילות בנושא הזה זה מעבדה בפקולטה שלי, המעבדה של פרופסור אודי גזית, ואז הוא מנסה להכניס את המולקולות הטבעתיות האלו אל בין המילואידים האלו שלא התחברו ושלא תתפתח אלצהיימר. הסיפור הזה מרתק, ואני הייתי שמח לשמוע ממנו עוד, אבל הזמן שלנו ממש תם. אני מבין שיש עכשיו התעניינות בינלאומית בהמצאה הזאת. זה נכון, אנחנו מקווים עכשיו, תראה, אנחנו הוכחנו את זה בעכברים, כלומר עוד לא עשינו ניסויים. דווקא עכברים כדאי שיהיה להם אלצהיימר, תשמע. כן, אבל לגבי הריפוי הראינו, וזה חשוב על שאלה שלך, בינתיים בעכברים הראינו מניעה. אבל אם זה ריפוי, במעבדה הראינו שאם ישנם כבר המולקולות, אתה יכול גם להוריד. פרופסור עובדיה, איזה יופי. משהו. אני, קינמון שכבר יושב אצלי שנה, גם יעשה את העבודה? הוא צריך לא חייב לטרי, נכון? קינמון, זה מולקולה מאוד מאוד יציבה. אוקיי. ואתה יכול לשאיר את זה שנתיים. בדקתי גם אחרי 3 שנים. תודה רבה לך. תודה רבה ובהצלחה, תודה רבה.